שלום, אתם בסרטון הדרכה להכין נרגילה, בנגילה יותר נכון. קודם כל, אני מצלם ביד אחת, אז לא לצחוק, תסתכלו. זאת כמות המים שצריכה להיות עם קרח. אוקיי? עכשיו נלמד להכין את הראש הכי טוב לבנגילה. קודם כל, הטבק שאני הכנתי. אבטיח ופטל מעורבבים. אחד הטבקים. נשים בכמות כזאת. אנחנו לא נפוצץ את הראש כי זה לא יעשה את הטבק יותר טוב וסתם יעצור לנו את העשן. ואיליה כהן בן סונה. אוקיי, שמנו כמות כזאת של טבק. עכשיו ניקח את הנייר כסף, נקפל אותו לשתיים ונשים על הראש ונצמיד חזק. זה לא טוב הכמות נייר כסף ששמתי, אבל בגלל הסרטון לא שמתי לב לכלום. שימו ממש 2 ריבועים בדיוק לראש. רצוי שאיליה כהן יסתום את הפה כי הוא בן סונה. אוקיי, ניקח קיסם ונעשה חורים כאלה. מה שהרבה מתבלבלים בבנגילה, לא עושים חורים כמו בנרגילה. צריך לעשות מעט חורים וחורים בינוניים, לא הרבה. בין 25 ל-40 חורים. תלוי בגודל של החורים. משהו כזה. ולבנגילה רצוי או גחלים סופרסטאר או גחלי טקסס. טוב, נתראה בסרטון הבא שאני אלמד אתכם איך עושים עיגולים. להתראות.